שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לרבינר בנושא האצת אלגוריתמי עיבוד תמונה וראייה מוחשבת בסביבת MATLAB. אני רועי פאן, אני מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של קליי MATWORKs בישראל. אני עובד בחברה למעלה מ-13 שנים, ובין היתר אני מרכז בה את תחומי עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. הוובינר של היום הוא וובינר נוסף בסדרת וובינרים שמועברת בתקופה האחרונה ומבין כולם הייתי רוצה להדגיש את הוובינר שנקרא מה חדש בעיבוד תמונה וראייה מוחשבת בסביבת MATLAB. הרבה דברים שהוזכרו בו רלוונטיים גם לנושא שבו נדון היום וכדי שלא נבזבז זמן יקר, לא נחזור עליהם שוב היום. אם תלחצו על התמונה במצגת אתם תגיעו ישירות להקלטה של הוובינר שהועלתה כבר ליוטיוב. למי ששכח ולמי שלא צפה דיברנו שם על apps שעוזרים להאיץ את תהליך הפיתוח, חוסכים את הצורך בכתיבה של קוד ובהקפדה על סינטקס נכון, ובעצם מאפשרים לכם לעשות דברים בצורה אינטראקטיבית ובסופו של דבר לקבל בצורה אוטומטית את קוד המטלאב שהייתם צריכים לכתוב אם לא הייתם יודעים על קיומו של האפ. אמרנו גם שיש apps שאת המשימה שהם אמורים לבצע הם יכולים לפצל בין מספר מעבדים שיש לכם במחשב וכך לסיים מהר יותר את העבודה. אפ אחד שכזה למשל הוא ה-Image Batch Processor. המקבול הזה מתאפשר הודות ל-Parallel Computing Toolbox שעליו נרחיב היום. דיברנו בוובינר גם על אלגוריתמים חדשים שיכולים לעזור לכם לעשות דברים מהר יותר. חוץ מזה שהפונקציות החדשות האלה חוסכות לכם זמן, חלקן גם יכולות לנצל מספר CPUים שיש לכם על המחשב, וכך לסיים את המשימה מהר יותר. למשל, פקודת בלוק פרוק שהזכרנו, שהיא יודעת לאבד תמונה גדולה שיש לכם בדיסק, על ידי זה שהיא פועלת על חלקים שונים שלה, וניתן להנחות אותה לנצל יותר ממעבד אחד בו זמנית לשם כך, כי המשימות הן בלתי תלויות זו בזו. גם זה מתאפשר על ידי שימוש ב-parallel-computing toolbox, שכאמור נרחיב עליו היום. עוד בהקשר הזה של קוד כתוב, הזכרנו שיש אפשרות להאיץ קוד מטלאב על ידי שימוש בכרטיס הגרפי, ה-GPU, וגם על זה נרחיב היום. בנוסף, הזכרנו את העובדה שאפשר לה, לעבוד בגישת Object Oriented Programming במטלב, בעזרת System Objects, שהם בעצם אלגוריתמים שממומשים בצורה מאוד יעילה, וגם זה עוזר להאיץ את זמני הריצה של הקוד שלכם, ומי שרוצה להרחיב על זה מוזמן לקרוא בתיעוד או להצטרף לוובינר בנושא שמתוכנן ל-24 במאי. וכפי שאמרנו בוובינר, Matworks כל הזמן משפרת את הפונקציות, ה-System Objects והבלוקים של הכלים השונים, כולל הכלים בתחום שלנו, ככה שהן הופכות להיות יעילות ומהירות יותר, והיא גם החליפה בגרסת R 2015 b את מנוע הרצת הקוד למנוע חדש וטוב יותר, כך שלפעמים אם רוצים ליהנות ממהירות ריצה גבוהה יותר, פשוט מספיק לעבור לגרסה חדשה. בוובינר דיברנו גם על התממשקות לסביבות פיתוח אחרות, דבר שמאפשר לכם ליהנות מכל העולמות, גם מאלגוריתמים חדשים ומהירים וגם ממשק תכנות נוח. ודיברנו גם על המרה אוטומטית של קוד MATLAB לקוד C, C++, CUDA או HDL. אמרנו שכ-100 פונקציות מתוך ה-Image Processing Toolbox ועוד כ-100 מתוך ה-Cומפיוטר Vision System Toolbox נתמכות היום להמרה לקוד C או C++. וכ-80 מהפונקציות שבכלים הללו נתמכות להמרה ל-Cודה. המרה אוטומטית של קוד או MATLAB, למשל לקוד C, אמורה לגרום לאלגוריתם לרוץ מהר יותר, ונדגים את זה היום. אז, על מה נדבר היום? היום נראה כיצד ניתן להאיץ אלגוריתמי עיבוד תמונה וראייה מוחשבת בסביבת מטלאב באמצעות ארבע דרכים. הראשונה היא כתיבה יעילה יותר של הקוד שלנו. השנייה תהיה שימוש במספר CPU'ים. השלישית שימוש ב-GPU, כרטיס מסך, והרביעית וה תהיה המרה של קוד המטל"ב לקוד C שאותו נכניס חזרה לתוך מטל"ב. נתחיל עם הנושא הראשון, שכתוב של קוד המטל"ב שלנו. אז נעבור למטל"ב ונגדיר לנו מטריצה כלשהי. למשל ריבוע קסם של 5 על 5 באמצעות הפקודה magic. אם אנחנו רוצים לשלוף את המספר הזה, 6, אפשר לקרוא לו באמצעות כמה דרכים. דרך אחת היא באמצעות השיטה של שורה ועמודה. כלומר, A, שורה שלישית, עמודה, שני, עמודה שנייה, זה יתעני את המספר 6. יש עוד דרך לקרוא למספר הזה, והיא... באמצעות מה שנקרא אינדקס לינארי. מה האינדקס הלינארי של 6? בעצם מתחילים מהאיבר 1-1, יורדים למטה לאורך העמודה, אז אנחנו כבר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כלומר, A8 ייתן לי גם הוא את המספר 6. נשאלת השאלה, איזו דרך יותר מהירה? התשובה היא שהדרך השנייה שהצגתי היא הדרך היותר מהירה. השיטה האחרונה של האינדקס הליניארי, וזה בגלל שכאשר מטל"ב מאחסן מטריצות בזיכרון, הוא מאחסן אותן לפי העמודות שלהם, עמודה אחר עמודה, בוקטור אחד ארוך, ולכן קל לו יותר לשלוף את A8 מאשר להתחיל לחשוב מה זה בדיוק A3.2. יש לנו פונקציה שעוזרת לנו לעבור מהייצוג של שורה פסיק עמודה לאינדקס ליניארי, היא נקראת סאב-טו אינד. אז באמצעות הפקודה סאב-טו אינד, אני צריך להגדיר מה גודל המטריצה שלי, אז אני מדבר על מטריצה של 5 על 5, ריבוע קסם של 5 על 5, ורציתי את השורה השלישית, העמודה השנייה, זו פעולה פשוטה גם לחישוב, וכמובן הפונקציה מחזירה את המספר 8. בעבר, במהלך לימודי התואר השני שלי בהנדסת חשמל באוניברסיטת תל אביב, היה לי איזשהו פרויקט גמר בקורס מסוים שבו השותף שלי ואני היינו צריכים למצוא אובייקטים מסוימים בתמונות, ולעשות את זה עם כמה שפחות false alarms detections, וכמובן כמה שיותר מהר. כשהפעלנו את הפרופיילר של מטלב על הקוד, גילינו שהקוד שלנו קורה בסביבות מיליון טעמים לפונקציה הזאת, sub to end, שבה הרגע השתמשתי. למי שלא מכיר את הפרופיילר, זה כלי שמגיע כחלק ממטלאב ועוזר לנו לנתח את הקוד. אפשר לפתוח אותו על ידי שימוש כאן בטאב של Home, אני הולך ל-run end time, ואז אני מריץ את הקוד שלי, למשל... ניקח פה איזשהו קוד. אני מריץ. מה שמקבלים זה ניתוח שכולל פרטים כמו כמה קריאות יש לי לפונקציה מסוימת בתוך הקוד שלי, כמה זמן אני מבזבז על חלקים שונים בקוד, ומהגרסה החדשה, מ-R2020A, גם הוסיפו את ה-flame graph שניתן לראות כאן למעלה. אז כאמור, בעזרת הפרופיילר אנחנו גילינו בזמנו שהקוד שלנו קורא לסאב-טו-אינד בסביבות מיליון פעמים. סאב-טו-אינד זו פונקציה של uh, Mat works, אז חשבנו לעצמנו שהיא בוודאי ממומשת בצורה הכי יעילה שניתן, אבל בכל זאת החלטנו להציץ פנימה, מתוך תקווה שאולי נצליח לשפר אותה בקצת. אם נשפר אותה בקצת. אז זה יקצר את זמני הריצות של הקוד שלנו במיליון פעמים קצת. אז כמו שאתם יודעים, אפשר לעשות Edit לרוב הפונקציות בסביבת MATLAB. Edit, sub to end, מכניס אותנו לקוד של הפונקציה, ומה יש בו? אז קצת הערות בהתחלה, ואז יש פה כל מיני sanity checks על האינפוטים, לפונקציה הזאת. למשל, בודקים מה קורה אם הכנסתי מעט מדי אינפוטים, או מה קורה אם ביקשתי אה, ביקשתי לקבל את איבר 6.2 במטריצה שהיא 5 על 5 כן? אז יש לי פה אינדקס אאוט אוף ריינג'. ויש פה עוד כל מיני בדיקות שמיועדות למשתמש המתחיל שמקבל הודעת שגיאה ופשוט לא מבין מה הוא עשה לו בסדר בשימוש בפונקציה sub to end, אבל אנחנו קצת ידענו מה אנחנו רוצים לעשות עם sub to end, ובתכלס, זאת השורה היחידה, מתוך 70 ומשהו שורות פה בפונקציה, זאת השורה היחידה שבאמת הייתה חשובה. כל הבדיקות סתם לקחו זמן. אז רוב הפונקציה זה בעצם בדיקות על הקלט, ומה שחשוב זה בעצם רק שורה אחת. כל הבדיקות של הקלט פשוט היו מיותרות במקרה שלנו, אז מה שעשינו, יצרנו גרסה משלנו לסאב טו אינד, קראנו לה מי סאב טו אינד, כן? לא ערכנו את הפונקציה המקורית, והשתמשנו ב-מי סאב טו אינד, וזה שיפר את זמני הריצה של הקוד שלנו בכ-30%, אנחנו ירדנו מחמש דקות לבערך שלוש וחצי. מה שבעצם רציתי להראות לכם בדוגמה הזאת, זה שתמיד שווה להיעזר בפרופיילר, ובמידת הצורך לנסות לשפר את הבוטלנקס בקוד שלכם, גם פונקציות אטומטלאב אל תיקחו אותן כתורה מסיני, אפשר לשנות אותן, אפשר לשפר אותן, ולהתאים אותן לצרכים שלכם, שלכם. וכמובן, רציתי שתדעו שהקריאה, השימוש באינדקס ליניארי, יותר מהיר מאשר אה, שימוש בשורה פסיק עמודה. נעבור לנושא השני להיום, ההצעת אלגוריתמי עיבוד תמונה ורעיה מוחשבת באמצעות שימוש במספר CPUs. למי שלא מכיר, ה-parallel computing toolbox זה כלי שמאפשר להאיץ ביצועים של אלגוריתמים באמצעות מספר דרכים, שכאמור אחת מהן היא שימוש במחשבים מרובי ליבות. אם יש לנו משימה שבה אנחנו צריכים לאבד הרבה תמונות שאינן תלויות זו בזו, אפשר לשלוח את המשימות לקורם השונים שיש לנו על המחשב, ובעצם לאבד את התמונות במקביל. ככה כל הקוראים שיש לי יעבדו ברגע נתון, כמו שרואים בצד ימין, ולא רק אחד, כמו שרואים בצד שמאל. ה-parallel-competing toolbox גם יכול לסייע לנו להאיץ ביצועים באמצעות עבודה עם כרטיס המסך, נדבר על זה עוד מעט, וגם על ידי שימוש בחוות מחשבים. מיד אנחנו נראה דוגמה להצעה בעזרת מספר קורים, אבל שנייה לפני, יש פה למטה קישור שדרכו תוכלו להגיע למידע נוסף על יכולות המחשוב המקבילי בטולבוקסים השונים. אז בואו נראה דוגמה לשימוש במספר קורים כדי להאיץ את הקוד שלנו. הייתי פעם בפגישה אצל לקוח שפיתח איזושהי תרופה וכן את התקן ההזרקה שלה. היו לו עשרות אלפי תמונות שבהן הוא ניסה לזהות את החור של המחט בהתקן ההזרקה, והוא ניסה להעריך עד כמה החור הזה פתוח, כלומר כמה הוא לא סתום ואפשר עדיין להמשיך להזריק את התרופה. אז כתבתי פונקציה שאתם רואים אותה כעת על המסך, מה שהיא עושה זה לחפש את האזורים הכהים בתמונה, כי החור של המחט מתאפיין בזה. עשיתי קצת פעולות ניקוי, ובעזרת region props חילצתי את הקורדינטות של מרכז החור ואת השטח שלו, area ו וציירתי זאת על גבי התמונה. כן, פלוט רד סירקל. אפשר לראות את הפעולה של הפונקציה הזאת על ארבע התמונות שקיבלתי מהלקוח, וכמובן מוצגות כאן באישורו. אז זה התקן ההזרקה, פה החור של המחט, מצאנו את המרכז שלו וזה השטח שלו. זה בתמונה אחרת, זה בתמונה אחרת, וגם פה. ללקוח כאמור היו עשרות אלפי תמונות שכאלה, לי הוא סיפק רק ארבע. כדי להמחיש לו כמה חשוב שתהיה לו את האפשרות לבצע עיבוד מקבילי על כמה קורים, פשוט לקחתי את אותן ארבע תמונות, והתייחסתי אליהן כאל 100. מה שאתם רואים פה. בתכלס, הרי התמונות שיש לו הן בלתי תלויות, אז זה לא משנה אם אני מריץ 100 תמונות שונות, או מריץ 25 פעמים את אותן הארבע. כמובן שגם יכולתי להריץ אותן יותר מ-25 פעמים, פשוט בחרתי ללכת על כמות תמונות, שלא תגרום לריצה הלא פרללית לבזבז לנו יותר מדי זמן. אפשר לראות, בעזרת תיק וטוק, שעל 100 תמונות ההפעלה של הפונקציה לוקחת קרוב ל-7 שניות. זה כמובן לא משך ריצה שבגללו הייתי עובר למחשוב מקבילי, אבל אם נזכור שעבור אלף תמונות, אנחנו כבר מדברים על ריצה של מעל דקה. ועבור עשרת אלפים תמונות אנחנו כבר מתקרבים לאחת עשרה דקות, וללקוח היו עשרות אלפי תמונות שכאלה, אז כמובן שמחשוב מקבילי יכול לחסוך המון זמן. כל השינוי שצריך לעשות בקוד, על מנת להריץ את 100 תמונות שלי על ששת הקורים שיש לי במחשב, זה פשוט להשתמש בלולאת פור פרללית במקום בלולאת פור רגילה. מה שאתם רואים כאן. החלפתי את המילה פור בפרפור. פעם גם היה צריך לפתוח את מאגר הוורקרים בעזרת הפקודה פרפול, אבל היום זה כבר לא נחוץ. מטלב יודע לפתוח אותם בעצמו אם הוא נתקל בשימוש בפקודה פרפור. אז בואו נריץ את קטע הקוד הזה ונתזמן אותו. אפשר לראות שהריצה הפרללית הורידה לנו את זמן הריצה מקרוב לשבע שניות לשלוש וחצי. כלומר, ההצעה של פי שניים. אני חושב נריץ את זה שוב, גם נקבל אפילו ההצעה יותר גבוהה. לוקח זמן לקאשינג, הנה ירדנו ל-2.8. ההצעה היא כמובן לא ליניארית במספר הקורים שבהם אני עושה שימוש, כי יש אוברד uh, בגלל התקשורת בין הקור שמפעיל את המטלב לבין האחרים, אבל עדיין יש לנו פה ההצעה של uh, פי שתיים וחצי. וזה אומר בעצם אה, משהו שלקח קודם שעה, לוקח לנו עכשיו 24 דקות, שזה חוסך הרבה זמן. זה כמה עשרות אלפי תמונות, זה אמור לקחת לנו שעה, ועכשיו זה לוקח לנו 20 דקות. בואו נדבר על דרך אחרת שבה פרלל Computing טולבוקס, מאפשר לנו להאיץ ביצועים של אלגוריתמים, והיא עבודה עם כרטיס המסך, ה-GPU. למי שלא מכיר, הכרטיס הגרפי זו חומרה שנועדה להוריד עומס חישובים מה-CPU, בעיקר למשימות גרפיות, משחקי מחשב, תוכנות טיבה וכדומה. במהלך השנים גילו שרוב הזמן החומרה הזו די משועממת, וניתן לנצל אותה בשביל לבצע חישובים שלא בהכרח יבואו לידי ביטוי בתצוגה על גבי המסך. כפי שאפשר לראות בעזרת הפקודה GPU Device, לי יש על המחשב כרטיס של NVIDIA מדגם קוואדור פי 2000 זה כרטיס שמכיל 1,024 קורים הוא לא נחשב הכי חזק בשוק יצא לי לעבוד עם משתמשים שיש להם כרטיסים עם אלפי קורים ואפילו כמה GPUים על המחשב בכל אופן, כשאתם באים לבחור מחשב, אם אתם רוצים שמטלאב יצליח לנצל את ה-GPU שלו אתם צריכים לוודא שהכרטיס הוא תוצרת NVIDIA ושהקומפיוט קייפיביליטי של הכרטיס הוא סביר השימוש ב-GPU לצורך האצת הביצועים של אלגוריתמים מתאפשר באמצעות מספר דרכים, שאחת מהן היא האצה של פונקציות בילדין של MATLAB שפועלות על מערכים, כאשר אנחנו מפעילים אותן על מערכים שיושבים על ה-GPU. תכף אני אסביר איך גורמים למערכים, או במקרה שלנו תמונות, לשבת על ה-GPU. מה שחשוב כרגע זה שברגע שהמידע שלנו יושב על ה-GPU, אפשר להפעיל עליו כל אחת מכ-500 פונקציות בסביבת MATLAB, שיודעות לעבוד עם דאטה שיושב על ה-GPU, ומתוך ה-500 האלה כ-50 פונקציות פופולריות מתחום עיבוד התמונה, ואתם רואים פה רשימה חלקית, והמספרים האלה רק הולכים וגדלים מגרסה לגרסה. אז אני רק אחזיר את החוב שאני חייב לכם, איך גורמים למערכים לשבת על ה-GPU. צריך להעתיק אותם לשם, ובשביל זה יש במטלאב את הפקודה GPU-Ray. כשאם אנחנו רוצים לעשות את הכיוון ההפוך ולהחזיר מידע מה-GPU אל ה-CPU, צריך להשתמש בפקודה GATAR. בואו נראה דוגמה להאצה של אלגוריתם עיבוד תמונה בעזרת ה-GPU, שתמחיש את הכל. אז, יש לי כאן SC תמונה שאני טוען אותה. שומר אותה ב-CPU כרגיל, זה שם המשתנה, IM, אימג' וכדי להעתיק אותה אל ה-GPU אני משתמש בפקודת gpu-rA אז עכשיו יש לי גם עותק שלה על ה-GPU שקראתי לו IM-GPU וברגע שהתמונה יושבת על ה-GPU אני יכול להפעיל, אמרנו, באזור ה-50 פקודות של ה-Image Processing Toolbox וסך הכל כ-500 בסביבת MATLAB למשל, הפקודה IM-show יודעת לעבוד על דאטה שיושב על ה-GPU אז בואו נסתכל על התמונה זו התמונה, איזשהו צילום אוויר. כתבתי כאן פונקציה שיוצרת אפקט של צבע שמן לתמונה, בואו נסתכל עליה, מה יש בפנים. אז יש פה איזושהי הגדרה של מסנן גאוסי, סינון של התמונה עם המסנן הזה, שיפור אה, של הקונטרסט בכל אחד מערוצי הצבע, ובסוף פעולה... פתיחה מורפולוגית עם Structuring Element, שהוא דיסק, זה מה שיש בתוך הפונקציה הזאת, אז הרבה פונקציות של עיבוד תמונה יש כאן, ואלה פונקציות שיודעות לעבוד על ה-GPU. בואו קודם נראה כמה זמן לוקח לפונקציה הזאת לרוץ על ה-CPU. אז אני מפעיל את הפונקציה Canvas Effect על המשתנה שנקרא IM, שכזכור זה הדאטה שלי שיושב על ה-CPU, ואני מציג לכם את התוצאה. ככה נראית התמונה אחרי שהפעלנו על האפקט של צבע שמן, ככה נראתה במקור, ככה נראית עכשיו. ואם אני רוצה להפעיל את הפונקציה הזאת על הדאטה שיושב על ה-GPU, אני מפעיל את אותה הפונקציה. לא משנה בפונקציה הזאת שום דבר, השינוי היחיד שאני צריך לעשות זה פשוט לדאוג לקרוא לדאטה שהעתקתי על ה-GPU. אז השינוי היחיד בין שני תהליכי העבודה זה שהעתקתי את הדאטה אל ה-GPU, ועכשיו אני קורא לדאטה הזה ולא לדאטה שיושב על ה-CPU. אם אני רוצה גם להחזיר את התוצאה על ה cpu אני יכול להפעיל את הפקודה גדר, למשל, בגלל שהגעתי למצב שאני עכשיו רוצה להשתמש בפונקציה שהיא לא אחת מהפונקציות שנתמכות לעבודה על דאטה שיושב ב-GPU. אז, ועכשיו אני אציג לכם את התוצאה של, ה... של הפונקציה הזאת. כשהיא עבדה על הדאטה שושב על ה-CPU, לעומת כשהיא עבדה על הדאטה שושב על ה-GPU, אני משתמש כאן בפקודה IM-show-pare, למי שלא מכיר. IM-show-pare זה פונקציה שעוזרת לי להציג תמונות זו לצד זו, או זו על זו, אם אני משתמש באופציה של דיף, יש לה עוד אפשרויות לפונקציה הזאת של IM-show-pare, אז שווה להכיר, מי שלא מכיר, היא קיימת כבר כמה שנים. כמו שאתם רואים, אין הבדלים בין ה... בין הפעולות של הפונקציה הזאת על דאטה שיושב על CPU, על דאטה שיושב על GPU. מה שכן יהיה מעניין, יהיה את הזמן, לראות כמה זמן לקח לפונקציה הזאת לרוץ על הדאטה שב-CPU ועל הדאטה שב-GPU. אז בשביל זה השתמשתי בפקודה טיימית, שגם היא קיימת כבר כמה שנים במעטלב, והיא יותר רובסטית מתיק וטוק, כי תיק וטוק, כמו שגם שמתם לב קודם, הן מאוד מושפעות מהעומס הרגיש שיש לי על המחשב ומקשינג ראשוני של פונקציה שאני רוצה להשתמש בה, נכון? אתם בטח מכירים את זה שמפעילים את תיק toc על פונקציה, אז בפעם הראשונה זה לוקח זמן מסוים, ובפעמים הבאות זה לוקח פחות זמן. אז טיימית, מה שהיא עושה, והיא כבר חלק ממטלה ביום, היא בעצם מריצה את הקוד שלכם כמה פעמים ובסוף לוקחת את החציון. אז אפשר לראות, שעל ה-CPU הפונקציה שלי רצה כשנייה וחצי, על ה-GPU פי עשרה יותר מהר. פה יכולה להישאל שאלה, מה ההשפעה של ההעתקה של הדאטה מה-CPU ל-GPU וההחזרה שלו? וזו בהחלט תהיה שאלה טובה, כי אנחנו רוצים להשוות את שני תהליכי העבודה, ולא רק את החלק של הפעולה של הפונקציה עצמה, אלא בעצם את כל התהליך, גם של ההעתקה של הדאטה וההחזרה. אז מה שעשיתי פה זה לתזמן את ההעתקה של הדאטה עם gpu-rA וההחזרה שלו, ובעצם הוספתי את זה לזמן של הריצה של הפונקציה עצמה, ועכשיו אני בודק את הספיד-אפ. אז קודם זה היה לנו פי עשרה יותר מהר, זה ירד לפי תשע, תשע ורבע יותר מהר. זה עדיין משמעותי, אלגוריתם שהיה רץ קודם שעה, עכשיו רץ. שש וחצי דקות. אפשר להגיע להצעות גם בפקטורים יותר גבוהים, וכמו שהזכרתי, יש עוד רמות של תמיכה ב-GPU, אבל לא נרחיב עליהן כעת. הנושא האחרון שנדבר עליו היום, הוא האצה בעזרת המרה של קוד המטל"ב לקוד C, שאותו נכניס חזרה לתוך מטל"ב. MATLAB קודר, למי שלא מכיר, זה כלי שמאפשר להמיר קוד MATLAB לקוד C, C++, יעיל, בצורה אוטומטית, ועבור חברות רבות הוא חוסך את הצורך של לקחת אלגוריתם שבמקור נכתב ב- ולכתוב אותו מחדש בשפת C או C++. אפשר לייצר עם הכלי הזה כל מיני תוצרים, כמו שאתם רואים בצד ימין, למשל, Executables, DLLs וכולי. מה שאנחנו נעשה איתו, יהיה לקחת את קוד ה-C שהוא מייצר, ולעטוף אותו בצורה שתאפשר למטלאב לקרוא לו. כלומר, נייצר קוד C מתוך מטלאב, ונקרא לו מתוך מטלאב על ידי הפיכה שלו ל פייל, שזה קיצור של מטלאב אקזקיוטיבל פייל, ובשאיפה, קוד c שנוצר ממטלאב ירוץ בתוך מטלאב יותר מהר מקוד המטלב שממנו הוא נוצר. כמובן שלא צריכה להיות בעיה לקרוא מתוך מטלאב לקוד ה-C הזה, כי כידוע אפשר להכניס כל קוד C לתוך מטלאב באמצעות הממשק הזה של מקס, פקודת MEX. אז בוודאי שאפשר להכניס לתוך MATLAB קוד C שנוצר בצורה אוטומטית מתוך MATLAB. חשוב להדגיש שלא כל פונקציה שיש במטלב ניתנת להמרה לקוד C או C++ על ידי המטלב קודר, אבל אנחנו מדברים היום כבר על כ-2500 פונקציות שנתמכות מתוך MATLAB ו-26 טולבוקסים. את הרשימה המלאה תוכלו למצוא בקישור שיש לכם פה בצד שמאל למטה. וכמובן שהיא רק הולכת וגדלה מגייסה לגרסה, כפי שרואים בתרשים. ציר X הוא ציר הגרסאות שלנו, וציר Y הוא מספר הפונקציות שנתמכות. אנחנו כל הזמן מוסיפים עוד טולבוקסים שנתמכים על ידי היכולת הזו, ובכל טולבוקס כזה אנחנו כל הזמן מרחיבים את הרשימה של הפונקציות שנתמכות, וגם משפרים את האיכות של הקוד שנוצר על ידי הפונקציות שכבר הייתה עליהן תמיכה. ב... ב-Image Processing Toolbox יש כבר כ-100 פונקציות שנתמכות וב-Cומפיוטר Vision System Toolbox עוד כ-100. בואו נראה דוגמה להאצה של אלגוריתם מעולם עיבוד התמונה והראייה המוחשבת על ידי המרה אוטומטית שלו לקוד C וקריאה לקוד ה-C הזה. הדוגמה שלנו תהיה דוגמה של סגמנטציה. אז יש לי כאן איזושהי תמונה של uh, תא ועוד איזושהי שארית פה, והייתי רוצה uh, לעשות סגמנטציה ובעצם uh, לסמן רק את התא הזה, שלא נוגע בגבולות התמונה, ולהשאיר בעצם uh, רק את הפיקסלים שלו. אז כתבתי איזושהי פונקציה שעושה את זה, תכף אני אראה לכם אותה. ואני אפעיל אותה, את הזמן, כמה זמן לוקח לה לרוץ, ונציג את התא לצד התוצר של הפונקציה הזאת. לוקח לה יותר זמן ממה שאני רגיל לראות, אז בואו נהיה הוגנים, נריץ אותה פעם נוספת, אפילו עוד פעם, זה יותר סביר. זו התוצאה הכי מהירה שהצלחתי להשיג בעזרת קוד מטל"ב, פלוס מינוס. 0.0048 שניות. כמו שראיתם, תיק וטוק לא תמיד נותנים תוצאה טובה להתחלה. אז זה התוצר של הפונקציה, יש לנו את התא בצד אחד, התמונה המקורית והסגמנטציה, התוצר של הפונקציה שהפעלנו, תכף נראה איך היא כתובה. אז ניכנס עכשיו לפונקציה הזאת ונראה איך היא ממומשת. אז מה יש לנו כאן בתוך הפונקציה הזאת? אדג' uh, דיטקשן, הגדרה של Strוצ'ינג אלמנט אנכי ואופקי, פעולה של uh, Dיליישן, עם כל אחד מה-Strוצ'ינג האלה, אימג' פיל uh, שממלא לי את החורים, uh, בעצם פה אני מוחק אובייקטים שנוגעים בקצוות של התמונה, ומפעיל פה עוד פעם סטרקצ'נג אלמנט עם ארוז'ן. Uh, שאלת השאלה, האם הקוד הזה בכלל יכול להיות מומר לקוד C? כמו שאמרנו, לא כל שפת מטל"ב נתמכת על ידי היכולת הזאת. כמובן שאם אני, אני מציג לכם משהו כאן בוובינר, אז זה נתמך, אבל uh, איך אני יכול לדעת אם פונקציה שיש לי, פונקציה שכתבתי פעם, uh, איך אני יכול לדעת אם היא תתמך? אז אפשר לראות שבשורת ההגדרה של הפונקציה הוספתי כאן את האחוז סולמית קוג'ן. תכף אני אסביר מה זה עושה, אבל תשימו לב שגם כשהוספתי את הדבר הזה, ה m שזה ה של הקוד שלנו, ה m עדיין ירוק בצד ימין. זאת אומרת, אין פה warnings או errors. למי שלא מכיר את m אני אסביר בקצרה. אני תמיד משווה אותו למתכנת מקצועי שיושב לידי תוך כדי שאני כותב, ומעיר לי אם שכחתי לסגור סוגריים או לא שמתי נקודה פסיק, אז למשל a שווה 2 או a שווה pi וb שווה סינוס של a. הקוד הזה כמובן ירוץ. מה מפריע ל אם נסתכל, אז הוא אומר... שהוא מציע לי בעצם לסיים את השורה הזאת עם נקודה פסיק, כדי שלא יישפך לי לקומנד ווינדואו כל האוטפוט. אז במקרה הזה זה אומנם סקלר, אבל זה יכול להיות מטריצה או איזושהי תמונה ענקית, RGB, שתתחיל להיות מודפסת פה בקומנד ווינדואו, זה לא נחמד בכלל. יש דברים שהמלינט יודע לפתור בצורה מאוד נוחה, אז אני פשוט לוחץ לו כאן על פיקס, והוא מוסיף לי את הנקודה פסיק. שמתם לב שכשלא היה, לא הייתה נקודה פסיק, ההמלינט היה... כתום ולא ירוק. זה אומר שהקוד היה רץ, הוא פשוט לא היה רץ אה, הכי מהר שאפשר, בגלל הפעולה של ההדפסה ל-Command-Window. אם הייתי שוכח לסגור סוגריים, זה כבר קוד שלא ירוץ. אפשר לראות שהם לי את אדום, והוא גם העיר לי ששכחתי לסגור סוגריים, אבל מכיוון שיש הרבה דרכים... אולי לא במקרה הזה, אבל uh, יש הרבה דרכים לסגור סוגריים, אז uh, הוא לא יודע לתקן את זה בעצמו, הוא רק מעיר לי על זה, ואני מתקן, ואמלינט חוזר להיות ירוק. אוקיי, okay. בואו נראה עוד דוגמה לשימוש באמלינט. למשל, הפונקציה הזאת. הפונקציה הזאת, כמו שאתם רואים, אמלינט לא אדום, אלא כתום. מה הבעיה כאן? בעצם המשתנה A גדל בתוך הלולאה, והם להתמעיר לי על כך שהמשתנה גדל בכל איטרציה של הלולאה, והוא מציע לי לעשות אלוקציה מראש של הזיכרון. בעיקרון, תמיד מומלץ להקצות זיכרון, אבל אני יודע שהרבה אנשים מאוד מסתבכים עם זה לפעמים, אז רק שתדעו שכבר הרבה זמן מטל"ב יודעת... לעבוד בצורה יותר יעילה מבעבר, עם מצב שבו המימד האחרון של משתנה גדל דינמית בתוך הלולאה. אז אם זה כאב ראש בשבילכם לחשוב מה גודל המתאים, אז אל תטרחו, זה כבר לא כזה איטי כמו בעבר. אבל במקרה הזה זה מאוד פשוט, כן? פשוט להתחיל את A, להיות 0 של 10 על 1, וזה יפתור לי את הודעת ה... אזהרה של ה-M בכל מקרה, גם כשלא עשיתי את זה, זו הייתה בסך הכל הערה, לא, אה, לא משהו שיגרום לקוד הזה לא לרוץ. לעומת זאת, כאשר אני מוסיף את האחוז סולמית קוג'ן שראינו מקודם, אני בעצם מנחה את ה-M לינט לבדוק עוד דברים שהוא לא בודק בדרך כלל. זו בעצם הנחיה שלי לאמלינט לבדוק דברים שקשורים להיתכנות של יצירת קוד C מתוך קוד אמתלה בזה. אז מה שלא הפריע לו קודם יותר מדי, והיה רק כתום, עכשיו כבר אמלינט הוא אדום. והוא גם העיר לי, code generation requires variable A to be fully defined. אז שוב, הפתרון לבעיה הזאת הוא כמו מה שהוצג קודם. הנקודה היא שכשאני מוסיף את ההנחיה הזאת, אז נבדקים עוד דברים על ידי אמלינט, דברים שקשורים ליצירת קוד. ואם נחזור לקוד הקודם הקוד שלנו, אז גם כשהוספתי את האחוז סולמית קודג'ן, אמלינט נשאר ירוק, מה שבהחלט מאוד משמח, וזה רק מגביר את הסיכוי שאפשר יהיה לייצר קוד C מתוך קוד אמתלה בזה. אמלינט ירוק, אחרי שהוספתי את האחוז סולמית קודג'ן, זה תנאי הכרחי, אבל לא מספיק. בכל מקרה אפשר גם לבדוק, בעזרת הפקודה קודר נקודה סקרינר, אפשר לבדוק מה מידת המוכנות של הקוד שלי להמרה לקוד C. הקודר נקודה סקרינר מנתח את הקוד שלכם, את קוד המטלאב, ונותן לה, לו ציון מ-1 עד 5, ש-5 זה הציון הכי טוב, שבעצם אומר שהקוד מוכן as is כבר להמרה לקוד C, או שבאמת נדרשים שינויים קטנים. אז בואו נמיר את קוד המטלאב שלנו לקוד C. באמצעות הפקודה קודר. הפקודה קודר מעלה לי את ממשק המרת קוד המטלאב לקוד אחר. אני צריך להכניס לפה את שם הפונקציה שאני רוצה להמיר לקוד C. הוא כבר מעיר לי שיש לי פרויקט דומה, אז אני אעשה לו אוברייט. עכשיו, כשאני עובד במטלאב, אני יכול להגדיר את המשתנים שלי בכל מקום. אני יכול להגדיר אותם בהתחלה, באמצע, שנייה לפני שאני קורא להם. בשפת סילומת זאת אנחנו צריכים להגדיר את המשתנים שלנו בהתחלה. אנחנו נמצאים כעת איפשהו בתפר בין MATLAB ל-C. ואנחנו צריכים לעזור ל- קודר להבין מה ה-Data Type ומה ה-Data Size האפשריים למשתנים שלנו בבעיה, ובמקרה הזה יש לנו רק משתנה אחד, זה התמונה. אז אני יכול להגדיר את ההגדרות האלה בכל מיני דרכים, אני אלך כרגע לדרך הכי פשוטה, שזה בעצם על ידי דוגמה. מטלאפ קודר בעצם שואל אותי, מה זה המשתנה הזה I? I זה האינפוט לפונקציה. אז אני יכול להגיד לו, קח את I מהוורקספייס, יש לי כבר משתנה בוורקספייס שנקרא I. הנה, קח אותו בתור דוגמה, ואז הוא בעצם מבין ש... הפונקציה הזאת צריכה לצפות למשתנה מסוג UIN8 ובמימדים האלה. כמובן שאפשר גם להגדיר את זה יותר דינמי, אני לא אכנס לזה כרגע. אני מתקדם פה קצת עם כמה נקסטים בממשק הזה של יצירת הקוד. פה אני יכול לבחור מה אני רוצה לייצר. Source Code, lib, DLL, Executable, אני אלך על max, כמו שאמרתי, אני הולך לייצר קוד C וכבר לעטוף אותו, ככה שמטלב יוכל לקרוא לו. אפשר לבחור C, C++, יש עוד כל מיני setting שאפשר להגדיר, יש פה ממשק שלם עם כל מיני אפשרויות, למשל אני יכול לבקש ששורות המטל"ב יירשמו כהערות לפני שורות ה-C שנוצרו מהן. אפשר גם להוסיף הייפרלינק שיביא אותנו משורת הקוד בקוד C שיוצר לשורה המתאימה בקוד המטל"ב. אוקיי, ואני לוחץ על generate. אז תוך כמה רגעים נקבל כאן את, גם את קוד ה-C וגם את המקספייל, נוכל להסתכל על קוד ה-C. כמובן שהלכנו כאן בדרך המאוד מהירה, ואפשר היה להגדיר עוד כל מיני הגדרות שהיו הופכות את הקוד הזה אפילו ליותר יעיל ועם פחות קבצים נוספים, אבל זה קוד ה-C שנוצר. אפשר בהחלט לשפר את המראה שלו עם עוד כמה הגדרות. כמו שאתם רואים, הערות שהופיעו בקוד המטלב מופיעות גם כהערות בקוד ה-C שנוצר, וגם השורות קוד מהמטלב מופיעות כאן כהערות לפני שורות הקוד C שנוצר מהן. ואפשר גם ליצור הייפרלינקס, כמו שאמרתי, זה יביא אותנו בצורה יותר קלה לשורות המתאימות. את כל התהליך הזה של יצירת הקוד אפשר לשמור כפקודות, בצורה אוטומטית. זאת אומרת, כל מה שעשיתי כאן עם הגוי, אני יכול לייצר ממנו קוד, כאן, convert to script, ואז אם אני מתישהו אשנה את הפונקציה הזאת שממנה אני רוצה לייצר קוד, אז אני לא צריך לעבור דרך הגוי הזה, אני פשוט אוכל לחוץ F5 על הסקריפט שהרגע יצרתי. הנה הוא פה, פשוט להריץ אותו וכבר הקוד ייוצר בצורה אוטומטית. לא צריך לבזבז זמן על כל התהליך הזה. כמו שאתם רואים נוצר לי כאן, ב-Current folder, עכשיו ב-238, נוצר לי קובץ MEXFIL, תלוי פלטפורמה. זה בעצם קוד ה-C המקומפל שלי שאני יכול לקרוא לו מתוך המטלאב, אז בואו נקרא לו מתוך המטלאב, ונתזמן את הריצה שלו. אז גם פה נהיה הוגנים וניתן לו לרוץ כמה פעמים eh, בגלל הבעיה של תיק וטוק. כמו שאתם רואים, זמן הריצה 0.002. כמובן שהתוצאות נומרית זהות, כן? גם קוד המטלאב וגם קוד ה-C, eh, כשאני קורא לו מתוך המטלאב, אפשר לראות שהתוצאות הן נומרית זהות, ומה שמעניין זה לראות את הספיד-אפ שהשגנו, אז פי 2.5 יותר מהר. אז, ראינו היום מספר דרכים להאיץ את אלגוריתמי עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת שלנו. בהמשך לדברים עליהם דיברנו בוובינר הקודם, גם שם היו הרבה טיפים וטריקים וכדאי להסתכל על הוובינר ההוא וללמוד ממנו. את הקוד שעשיתי בו שימוש אתם יכולים להוריד מהקישור שמופיע בצד ימין למעלה. למידע נוסף, אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו ובבלוג שאני כותב, מטלב ביחד עם הקולגות שלי. יש לנו גם קבוצת LinkedIn למשתמשי MATLA ו בישראל. אפשר גם ללמוד דרך וובינרים בעברית, סמינרים וכנסים שלנו. אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור מה האירועים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים. חוץ מהוובינר על System Objects שהזכרתי קודם, מתוכננים גם עוד הרבה וובינרים על Deep Learning ליישומים של ראייה מוחשבת, וכבר היה סמינר של שעתיים בנושא הזה, שאתם יכולים למצוא בקישור הזה. את ההקלטה שלו. אני גם מעביר קורסי עיבוד תמונה, ראייה מוחשבת ו-Deep Learning במרכז ההדרכה שלנו, וכתלות במצב, קורס ה-deep-learning הבא מתוכנן לחודש מאי, וקורסי עיבוד תמונה וראייה מוחשבת הבאים מתוכננים לחודש יוני. כמו כן, ישנם ובינארים נוספים שאתם יכולים לצפות בהם באתר של Matworks. כמובן שאנחנו לרשותכם כל העת, גם בטלפון שמופיע למטה, ואפשר לפתוח קריאות תמיכה דרכו ודרך הטופס באתר, הקישור הזה. אז תודה רבה.